הסרטון הבא מדגים את הנוף ביישוב הר המסע, יישוב שמתגבש כרגע גרעין בשביל ליישב אותו. הנה הר המסע. הקו האדום הוא הקו הירוק בעצם. כאן זה יער יתיר. הבנתי שזה היער הנטוע הכי גדול במזרח התיכון. וזה ממש על הקצה של היער. זה היישוב ממש על הקצה של היער, על אזור מאוד הררי. אפשר לראות את זה. זה הנוף מאזור זה ים המלח. זה ערד פה. איפשהו באר שבע. תכף נראית באר שבע. אולי זאת באר שבע. בוא נסתכל שוב על היישוב עצמו. זה הר המסע, זה קיבוץ שבעצם כבר לא פעיל, כרגע הוא תחת מפרק מפעיל, ויש פה איזשהו מאגר מים, המאגר של היער, הנה התמונה שלו. אין תמונות פה של הר המסע עצמו, זה רק האזור. ליד הר המסע יש יישובים... יש את לבנה פה, יישוב בתוך יער יתיר, גם ממש על הקו הירוק. זהו, יער יתיר הוא די גדול. זהו, אפשר אולי לנסות, אפשר אולי לטוס בו עם F-16 בשביל להתרשם. בייחוד אפשר להתרסק עם F-16. זהו בעצם.